מה קורה אנשים, כאן דרגון ג'יסי ואני עכשיו בלייב על המשחק לול. היום אני אשחק לול, כן? אני יחסית חדש במשחק הזה, אני משחק אולי 3 שבועות. אלק 3 חודשים. אני משחק 3 שבועות, שנייה אני רק אסדר את המצלמה קצת. אוקיי, אז כן, אני משחק 3 שבועות בערך במשחק הזה. אני יחסית חדש, אז כן, היום אני אתחיל לשחק. אוקיי. היום אני אעשה נגד בוטים, האמת, כי אני מאוד חדש, ואני מעדיף לא להתעסק עם זה, אז כן, אני אעשה נגד בוטים, נגד 3 בוטים אני אתחיל, ואז נראה לי נעשה PvP. אז כן, בואו נתחיל מבוטים. בואו נראה את מי נוסיף. ישראל. זה השחקן שאני רוצה לקחת היום. נראה לי אני אקח את גארן. אני די מבין במשחק הזה. נראה לי ניקח את אש, כי קל להרוג אותה. וניקח את... בואו ניתן לי מישהו טובה. בואו ניקח את טריסטינה. אוקיי. כן. סבבה. אז עכשיו אני אתחיל. Start game. פינט קוקו אומר תהנה. תודה רבה. מקווה שתהנה מהלייב. Time for a true display of skill. יאללה, תאכלו לי בהצלחה. אם יש בעיות בלייב או משהו, אתם יכולים כמובן לרשום לי בצ'אט. זה בערך הלייב אולי הרביעי שלי, אז אני לא יודע באמת. אני יודע איך הוא פועל, אבל אי אפשר לדעת איזה בעיות יהיו. או יופי, אין לי פינגים, כי לפעמים יש לי גם בעיית פינגים חמורה, ורציתי לעלות אפילו אתמול לייב, ולא יצא לי כי היה לי פינגים. אז היום נתחיל עם ישראל, השחקן המגניב שלנו. אוקיי. אולי נשחק ככה, זה יותר נוח לי עם ישראל כי הוא שחקן. למה אני יכול ללכת אחורה? זה לא נוח. כי ישראל יותר שחקן שפוגע מרחוק וזה יותר טוב לי. בוא נגיד ככה. רגע, אני אלך לבוט. ישראל הוא טיפוס של בוט. שנייה. ועכשיו טיפה נתקע כי עברתי למסך השני, אני צריך לבטל פה משהו. 30 seconds until minions spawn. אוקיי. Let's go. בוא נראה, אנחנו מול גארין. הגיוני, גארין הוא בוט. טוב, בוא לפה גארין, יא פחדן, הלו. בן אדם. I want to kill you, בן אדם. No time to waste. גארין הזה קשוח, בוא לפה כבר. פעם אחת עוד טיפה הוא מתקרב אליי והוא מת. סתם לא מת, אבל אני אוריד הרבה חיים. אלה בוטים חבר'ה, אלה בוטים. האמת היא זה המשחק השלישי שלי אולי מישראל, כאילו אני משחק נגד בוטים כי אני רוצה להתאמן, אבל בכלל לא שיחקתי איתו ב-PvP. אבל אני די מתקדם איתו טוב, הוא נחמד, ממש, אני אוהב אותו רצח. שחקן טוב. אוי יופי, על יותר רמה. בוא נראה מה נעשה את זה. גארן הזה מאפן. רציני, נראה לי לנהל את הרמה של הבוטים אחרי זה. זה יותר מדי קל. משתמש בכל החיים שלו. איזה פרייר. אני מעדיף לא לתקוף עכשיו את המגדל שלהם כי
אני עדיין חלש, אז לא יוריד למגדל כמעט כלום. אני מעדיף לעשות את זה אחרי זה. נראה, בוא. וואי, רק שהוא לא יברח לי עכשיו. בדרך כלל בוטים מורידים לו את רוב החיים, הוא פשוט בורח. אז אני... שנייה. אם הוא מתקרב אליי לפני זה, הייתי מצליח להרוג אותו כאילו. לעשות איזה first blood. וואו, זה פחדן הבן אדם הזה. כאילו, הוא לא בן אדם, אבל עדיין. אני מנסה לעכב אותי ואני לא אתן לזה. אני לא אתן לזה לקרות. בואו ננסה לעשות לו תרגיל. שנייה. אוקיי. איי איי איי. בורח, הוא בורח. לא לדאוג חבר, אתה עוד תמות היום הרבה. הוא כאילו מנסה להפעיל עליהם מתקפה וזה לא הולך לו, אז הוא הולך אחורה. איזה מוזר זה. מילא את כל החיים. גרן, די לברוח, גרן. בוט מגבות. לא נורא, אני בינתיים יעלה רמות. חברים, אם הלייב לא כל כך מעניין זה בגלל שאני משחק לול, ולול זה משחק יותר של מחשבה, אז אין כל כך מה להצחיק פה או משהו. אבל מי שאוהב שיענה וישאר בלייב. בואו נראה מה אני אקנה, נראה לי אני אקנה את זה. אוקיי, אוי, קלט אותי. אין לי מנה אז אני משתגר. אוקיי, נקנה את זה. זה באמת ממש טוב כי זה מחזק אותי ברמה מטורפת. אחרי זה נראה לי נקנה את זה כי זה מקפיא אותם וזה משהו קטלני. אוקיי, בוא נראה, נראה לי נלך לטריסטינה. בוא נראה. כן, היא מתקרבת יותר לטורנט שלי, אז יש לי הזדמנות להרוג אותה. אש לבד זה הזדמנות שלי גם להרוג אותה. אם אתם לא יודעים אש וישראל, אם אתם משאירים אותם לבד בלי איזה טנק, בבוט שבגלל זה גם הם בוט, אז אם אתם משאירים אותם לבד, אז אפשר להרוג אותם מהר כי אין להם הרבה חיים. כמו שאתם רואים, ישראל יש לו בינתיים 830 חיים שזה לא הרבה. וישראל יותר מתאים לו לקנות אטאק דמג' לדעתי כאילו, כי אני גם יחסית חדש. אפילו לא תוקפת אותי, זה גרוע. נו מה? מיניונים מסריחים מפריעים לי. נו באמת. מה? אוי. אני לא אתן לה לברוח, הפעלתי עליה את האולטי שלי, אין מצב. הגיע הזמן. חיכיתי לרגע הזה כל כך... כמה שניות, אבל עדיין. טוב, אין לי הרבה מנה, אבל נראה לי אני אתקוף את גרן. אני הולך לתקוף את גרן. אש בינתיים... חבל באמת שלא הלכתי לתקוף את אש. יותר טוב לתקוף את אש עכשיו, כי אין לי הרבה חיים, וגרן הוא טאנק. בעיה בשבילי. וואו. גרן. איי, טוב, מה אני אעשה? לא יצא טוב. מה זה היה? הוריד לי את כל החיים בשנייה.
סבבה גרעין, אתה בא קשה, אני אבוא גם קשה. אוקיי, אין בעיה גרעין. במקרה נפסלתי, בדרך כלל עשיתי קודם משחק מול הבוטים האלה, גם 3 בוטים, ועשיתי להם 30-0 בערך. עוד אולי אני כבר עייף או משהו, לא יודע, אבל הפעם זה לא קורה לי. לא היה לי גם חיים ומאנה, ועשיתי טעות שבכלל יצאתי עליו. אלא בוא נצא עליו עכשיו, אני עוד מעט מקבל אולטי. כי חברים, זה הלייב הראשון שלי בלול, אז באמת טיפה לא יהיה הכי מוצלח, אבל בוא נקווה שזה יהיה ככה, שזה יהיה מוצלח. בינתיים יוריד את גרעין, כי אני לא מוכן שבוא תקרא אותי. או גרעין. הורדתי אותו. ואני אלך להוריד עוד פעם את טרסטינה. בוא נראה מה היא עושה עכשיו. אוי, אין לי מנה. טוב, טרסטינה היא לא בדיוק הטיפוס שהכי הרבה יכול להפריע לי, היא לא טנק. זה מה שהכי טוב לי. בואי טרסטינה. מה אני מלא? אוקיי, זה. נמשוך אותה. מה הקטע שלה? היא לא תוקפת אותי. היא לא נוגעת בי אפילו. נשמור טיפה מנה. שאני אוכל, אולי נשים עליה רעל ואז אני אעשה עליה את זה. טוב, אני אלך נראה לי מה אני אעשה. אוקיי, אני אני אשיג עוד איזה 100 שקל, כן? ואז אני אלך לקנות את הדבר הזה, באמת אני אהיה ממש טוב עם זה. כמה זה עולה? אוקיי. חברים, אם אני לא כל כך טוב זה בגלל שאני מתחיל, אז לא לצחוק עליי. אבל דווקא משחק ממש כיפי, משחק מחשבה כזה. יש כאלה אומרים שזה לא כיפי, אבל אני מאוד אוהב את זה, אני לא יודע. לא יודע מה איתכם. טוב, יש לי מספיק. בואו נעשה ריקול. אוקיי, עכשיו נתחיל לקנות את זה, זה ממש טוב, אבל זה, אני הכי אוהב את זה, אבל זה מתאים לי כרגע כי זה מלא באטק דמג' וזה מלא במאנה וארמור גם, אז כן, זה טוב לי. עוד שישראל, אני לא יודע אם ישראל זקוק להרבה ארמור, כי יותר טיפוס של... הוא יותר כמו ספורט כזה. כי נגיד יש בבוט איזה טנק, אז הוא כאילו הספורט כאילו, אז... כאילו הטנק תוקף מישהו והוא פשוט עוזר לו לתקוף, כי הוא יותר טיפוס של... טיפוס כזה שאין לו הרבה חיים, אז אסור לו להיות ליד טנק או ליד הרבה אנשים וזה. זה בעיה שאני עכשיו לבד, אבל זה בוטים. וואי, מה יש לי? אני אף פעם לא פוגע בו. עשו לי טורנט. אני לא רוצה לעשות עליו את האולטי. וואי, אין לי ברירה. טוב, היה לי ברירה, לא רציתי להשתמש עליו, אבל אין ברירה. נראה לי אני אעלה עוד טיפה, ואז אני אתחיל באמת להוריד להם טורנטים. נראה לי אחרי זה אני אשחק עם אקלי 1 מול 5, כי עם אקלי אני ממש ממש טוב. עם אקלי אני ניצחתי מלא פעמים 1 מול 5, וזה כיף. אז כן, בואו נראה. נוריד את טרסטינה עכשיו. היא לא תוקפת אותי, שזה משהו שממש מעצבן אותי. היא לא רואה לי, אין מה לעשות.
אוקיי, בזמן שטרסטינה לא פה יש לי הזדמנות להוריד את הטורנט קצת, להוריד לו קצת מהחיים. וואי. הטופ שלי בסכנה. בעיה. טוב, עכשיו בוא נראה. אוי, אני צריך עוד 1,000 שקל, רגע, אני צריך כאילו 1,000 שקל. נרוג אותו. יופי. יש לי מספיק. או יופי, יש בזה ארמור ומאנה, בדיוק מה שאני צריך. יאללה, בוא נלך להוריד את אש, לא הורדנו אותה אף פעם. זאת אש, אז כן, אני תוך שנייה אוריד אותה. האמת היא שגם אותי טכנית תוך שנייה יכולים להוריד, כי אני גם טיפוס של ספורט. אוי, גרעין הזה. בסדר, לא נורא. יאללה, בוא. היא ממש לא טובה. אמרתי לכם. טוב, אני הולך להוריד טריסטינה ואז אני אחזור לגרין להתחיל להוריד טורנטים. אוי, קריסטינה מורידה לי טורנט יחסית ממש מהר. וואו. לא. מתחיל להיות עצבני. איי, לא פגעתי בו. אוי, יופי. חברים, אם אתם שומעים את הקלקות יותר מדי חזק, אני נורא מצטער, כי מה לעשות, זה העכבר שלי. טוב, אני אלך להוריד טורנטים קצת אצל גרן. בוא נראה אם גרן יתגעגע אליי. אוי, חבל, הורדתי פה חצי. הייתי ממשיך וזהו. לא נורא, בוא נלך להוריד את גרן. גרן, התגעגעת אליי? גרן אשכרה מותקף על ידי טורנט. פשוט פייג אותה גרן הזה. בעיה, כי אם אני מנסה לפגוע בו, זה יפגע לי בטח במיניונים, אני מעדיף שלא. טוב, אני מתחיל להוריד טורנטים עכשיו. הבעיה אין לי מנה. וואו, שחקן בעייתי, אבל אם יודעים לשחק בו הוא טוב. אוי יופי, אני צריך עוד 300, עוד 400 שקל ויש לי את זה, זה ממש טוב. טוב, יאללה, בוא נלך. אם גרן יבוא אליי, אני לא יודע מה אני אעשה, באמת. גרן הזה? אוי, נו, בדיוק כשבאתי... אוי, אין לי מנה, אין לי מנה, אין לי מנה. וואו, בעיה. יוצאים לי מכל הצדדים, אני לא יכול לחסום את כל זה. טוב, מה אני אחסום? מה אני אחסום? בעיה, בעיה, יש לי גם פה מצד אחד את טריסטינה, אבל טריסטינה עכשיו לא... וואו. טוב, אני הולך להוריד את אשו, אז את טריסטינה ונמשיך. גם להוריד אותם לא עוזר, הם פשוט חיים תוך שנייה, זה מחרפן אותי. טוב, יאללה. אש.
מה היא עושה? היא מלא. Your turret has been destroyed. וואו וואו. טוב, אני חייב להתחיל להוריד טורנטים אחרי זה 3 בוטים ינצחו אותי, פדיחה. איך לא פגעתי בה? זה היה בדיוק מולה. לא עזר לה. Time to get our hands dirty. טוב, יש לי הרבה מנה, זה מצוין, כי קניתי את הדבר הזה שנותן לי מנה. יותר מנה כאילו. ממש טוב. עכשיו אני רק צריך את זה, ואני מתחיל להוריד פה מיניונים תוך שנייה. אוקיי. יאללה, בוא נוריד את הבניין הזה סוף סוף. Who needs a map? ידעתי שתעשה את זה, אני תחמן. זה כל כך צפוי, כי תמיד היא עושה את זה שאני מנסה להרוג אותה. אז כן. אוקיי, אש בדרך אליי וגרין לא בדרך אליי. אוקיי, אש בא מפה. Has been destroyed. יאללה, בוא נוריד את הטורנט מהר. מה היא מנסה לעשות? לא הבנתי עד עכשיו. או, מה קטע? אוי ואבוי, גרין בדרך אליי. טוב, גרין... בסדר, אני אמשיך להוריד להם טורנטים ואז הם לא יבואו אליי. רגע. הבנתי, הם הולכים לגרין, לעזור לו, אבל הם לא הצליחו כי אני ארוג אותם לפני זה. אני הולך להוריד את גרין ואז אני אמשיך פה לטורנט. יש לי המון כסף. וואי, איזה חזק אני הולך להיות עכשיו. ואחרי זה נראה אני אעשה עם מקלי, כי אני ממש, אבל ממש טוב עם מקלי. נראה לי נקנה את החרב. Know your environment. יאללה גרין, תגיד ביי ביי. הנה אתם רואים, זה מקפיא, זה משהו קטלני כזה. הנה מקפיא כזה, איזה מגניב. This way. איך אבל? ברחתי, אשכרה לא הצלחתי. כאילו פגע בי וברחתי. כאילו איזה מוזר זה. איך? זה לא הוריד לו אף חיים. שמע גרין, אתה עולה לי על העצבים. מה זה? אי אפשר להוריד אותו. הוא מנסה להשתגר עכשיו. לא, אני לא אתן לו, אין מצב שאני נותן לו. Over here. איי איי איי. אפילו בזבזתי עליו אולטי וגם פלאש. נראה לי הוא ברח לי. מה יש את כל המעבר הזה? זה מחרפן אותי. טוב, גרין ברח לי. פחדן, אין מה לעשות. טוב, בוא נוריד את זה. זה לא עושה, שכחתי. Who needs a map? טוב, בוא נלך להוריד עכשיו. אוי, הם באים עליי 3. טוב, זה יהיה קצת קשה כי הם 3, כן. To waste. ואני 1 ואני אמור לצפות, אז כן, זה בעיה. אני לא יכול לרדת למטה, זה משגע אותי. Agreed. אוי ואבוי, הם באים אליי כולם. Your turret has been destroyed. אוי, לא.
אוי, לא. אוי, זה האולטי שלה. נו, באמת. עכשיו היא תברח לי. ממני לא בורחים. מה, אתה עכשיו גרן? תחליט לאן אתה הולך. אוקיי, נשאר רק את אש. הלייפסטיל לא כל כך עובד עליי. כאילו עובד על ה... לא מלא לי חיים כל כך, כאילו קצת, אבל לא הרבה. או. טוב, לא נורא. בוא נראה פה. אוקיי. וואי, תוך שנית מלא לי החיים, לא שמתי לב. יאללה, מצוין, מצוין. הם באים לעשות עליי מהפך, אה? לא יעבוד עליי. מאיפה את באה? איפה היא באה לי פתאום? מה? לא פגעתי. אני לא מאמין שלא פגעתי. וואי. וואי, שזה מקפיא אותם זה גם מוריד להם חיים, זה משהו מצוין. גרן, בוא, גרן. לאן אתה הולך, גרן? באמת, בוטים אגבוטים, זה מה שהם. אוקיי, עכשיו אני אמשיך במשימה שלי. אין לי הרבה מנה, זה בעיה. אוי, לא. כל פעם הם חיים, אמרתי לכם, אי אפשר פה להרוג. כאילו, אי אפשר להשמיד להם טורנטים. אני זה בעיה אם אני אמות, כי אני רק אחד. הם כמה. ידעתי שהיא תעשה את זה. היא ממש לא צפויה, ממש לא. אוי, נו באמת. טוב, אין לי מנה, אני חוזר. עד עכשיו יש לי את הפויזן, לא שמתי לב. מה אני אקנה? רגע שנייה. שם לב שמשהו לא בסדר בלייב שלי. רגע, למה זה פתח לי אקספלורר? אני לא רוצה אקספלורר. פינת קוקו אומר הוא ADK ספורט. כן, אבל זה אותו דבר, זה תכלס אותו דבר. כאילו זה טופ ובוט כאילו, וזה, הוא כאילו עוזר לטופ והוא עוזר לבוט, לזה התכוונתי. סך הכל אבל זה אותו דבר. עכשיו אתם באים לי בוט, אה? אין בעיה. אוי אוי. וואי וואי, בעיה.
לא! וואי! עצבנה אותי! טוב, אני מוכר את זה, אין לי מקום. אני מוכר את השיקוי. עכשיו אני יכול לשדרג. איפה מה רציתי? אוקיי. לא יאמן, אחי, כל מה שקניתי ואני עדיין נפסל להם. זה מוזר, במשחק הקודם עשיתי פנטקיל, כאילו, אני יודע שזה בוטים, אבל עדיין. וואו, זה לא טוב לי. זה לא הולך לי אחורה, זה משכים שגע אותי פה. טוב, אני אוריד עכשיו את גרן ואת טרסטינה, ואז אני אלך להשתלט להם עדיין על המקום. בואו נראה, זה הולך להיות פה בערך. איזה טעות הוא עושה שהוא נכנס עם המיניונים שלי. לא, אתה לא בורח לי כמו פעם שעברה. אני בלתי מנוצח, סתם. יש לי רק 4 מיניונים. מה אני אצליח להוריד להם? אוקיי, עכשיו התורן, סוף סוף. אוי, גרן, למה היית חייב לחזור, אה? אוקיי. לא יעזור לך גרן, זה הסוף שלך. יש לה המון חיים, זה מטריף אותי. עכשיו אתה נזכר לברוח? אוי, אין לי מנה, מה אני עושה? טוב, אני עדיין אנסה להוריד אותה. רק אני לא מבין לאן היא הולכת. אין לה אפילו מיניונים. הבנתי, היא הולכת עכשיו לטופ, לא? ידעתי שהיא תלך לטופ, כי יש שם עכשיו חמולה. אוי, לא. וואי, זה לא פגע בה, זה תמיד פוגע במיניונים, זה משגע אותי. טוב, יאללה, אני משדרג לחרב. וואי, כבר אין לי מקום נראה לי, מרוב שיש לי כל כך הרבה דברים. זה טוב לי. יאללה, עכשיו יש לי המון לייפסטיל, זה מצוין לי. עכשיו אף אחד לא יכול מולי. סתם, אני בסך הכל משחק נגד בוטים ותראו איך אני מתאמץ עם מלא. טוב, כי אני שחקן חדש, אבל עדיין.
אותו אני הכי מתקשה להוריד, אז אני חייב להפיל עליו את זה. עכשיו זה יהיה לי קל, כי הם בדיוק כמוני. אתה שחקן מעולה. תודה פינת קוקו, מעריך את זה. אני משחק 3 שבועות. היא באה אליי עם אשכרה חצי חיים, כאילו. מה הקטע שלה? היא מלא. טוב, עכשיו נוריד להם סוף סוף את זה, הצבנו אותי. אוי, עוד פעם גרן. ברוך שובך גרן. תמיד משתיק לי את המתקפות, זה מחרפן אותי. אוי, אני לא מאמין שפספסתי. אוי! איזה פחדן, אני מלא. מה קרה גרן? באת אחרי שמילאת את החיים, יא פחדן. זה מדהים אותי, אני משתכר והוא אשכרה מצליח להרביץ לי אחרי שהשתגרתי, כאילו... what the fuck? מה? איך פספסתי את זה? אני לא מאמין. לא, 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 וואי, פעם שנייה. זה מתחיל לעצבן אותי כבר, אני חרפן. המשחק הזה טיפה עולה על העצבים, אבל... מה לעשות? אוי, אין לי מנה, לא שמתי לב. טוב, אבל זה כולה טרסטינה וזה. ואש. לא קשה. רק אם גרן עכשיו יבוא אל איזה בעיה. טוב, גרן בא אליי. וואי. לא, לא. היא מאיתה אותי. אתם רואים מה קורה? היא ספורט והוא טנק. זה מתחבר יחד. אני נמכור את זה. כולה 3 בוטים. טוב, עם הקל אני הולך להראות לה מי באמת חזק. קנה. כן, אני מתכן לקנות את זה. עוד 20... אתה מתכוון את החצת והקשת הכפולה. אתה מתכוון לזה? האדום. בצד. אני לא יודע למה אתה מתכוון. אוקיי, אין בעיה, אני אקנה את זה. באמת, כי זה נראה לי, האמת היא שאני חושב על זה, זה יכול להכפיל לי את המתקפה. אז כן, קניתי את זה, אל תדאג. בוא נראה. עכשיו, אני הולך להראות להם מי טוב עכשיו. וואי, מה זה? תוך שנייה הרג אותי. זה לא עוזר לי כל כך, לא יודע מה זה. אני יודע מה זה, בסדר. גרן עולה לי על העצבים, כי הוא טנק בעיה. כשמישהו שהוא לא מתאים להילחם בטנק, נלחם בטנק, זה באמת בעיה. וואי, לא. לא מעניין אותי, אני לא נותן לבוטים להרוג אותי. וואי, הם מורידים מלא.
וואי וואי וואי. וואי וואי וואי. בוטים הרגו אותי. וואו, איזה פדיחה. טוב, אני נראה לי אשחק עם אקלי, כי עם אקלי אני יכול אפילו מול 5. בוא נראה. מוזר שהפסדתי איתו נגד 3, כאילו בדרך כלל אני מנצח איתו נגד 3, אני לא מבין מה הבעיה. טוב, אני אקח שחקנים טובים, בוא ניקח טנק. לא נורא, אחלה משחק. תודה, אני יודע, אבל אני עדיין... טוב, אני חדש איתו. אני לא יודע, אני חדש איתו, כנראה בגלל זה. טוב, בוא נראה, אני אקח שחקנים טובים. לא, אני לא אקח אותו. בוא ניקח את סיביר, סיביר טובה. זהו... אש. 1, 2, 3, 4, 5. בסדר. אקלי. As balance dictates. עכשיו נראה למה זה משחק אמיתי. עם אקלי אני לא מפסיד בחיים. לא נוח לי עם אוזניות. האוזניים שלי הורגות אותי. אחלה של סקין, תודה. נראה, אני בשידור כבר 40 דקות. נראה לי, אני אעשה את המשחק הזה ונראה לי זהו. אני לא הכי טוב בלול, ולא נראה לי שעוד אנשים משחקים, אוהבים כאילו את המשחק הזה, הרוב אמרו לי שלא. בכל זאת החלטתי לגוון לעשות משחק שלו. בדרך כלל אני עושה עם גליל גיימינג משחק בדה פורסט. וכן, תיקנתי, גם שכחתי להגיד, תיקנתי את הבעיה שהייתה לי עם התקיעות. וכן, עכשיו זה לא נתקע לי, אז דה פורסט לייב הבא הולך להיות ממש ממש כיף. אוקיי, אני עם אקלי. אקלי טיפוס של מיד ושל... אני חושב... טופ, או בוט, לא יודע. אבל נגיד ג'אנגל היא לא. בכלל לא. 30 seconds to minion spawn. Another unworthy opponent. Deftly I travel. מה שטוב באקלי זה שיש לה מנה, אבל זה מתמלא ממש מהר. בגלל זה אני אוהב את השחקנית הזאת, היא גם משתגרת. כן, וגם יש לי סקין. איזה טמבל, הוא לא תוקף אותי. אוי אוי, אפילו שחקן מתחיל לא לשחק ככה נראה לי, מה זה? מה שטוב, גם אני יכול לדלג על המיניונים. ואז אני כאילו ישר מרביץ לו. איזה כיף זה? זה קטלני. לאן הוא הולך? טוב. Unnecessary sacrifice. אוקיי. וואי, נראה לי עכשיו הוא ילך. אוי, הוא לא הולך. אני רק צריך להיות רמה 6 ואני מושלם. זה הכי טוב כאילו.
כי אם אני רמה 6, אז בוא נגיד שיש לי את המתקפה שאני יכול להשתגר, ואז אני יכול להוריד כל אחד, והם לא יכולים לברוח לי. כי אני ממש כאילו... הם לא יכולים פשוט לברוח לי. טוב, הוא ברח, כי הוא פחדן. אוי שיט. Understood. לא כל כך יעזור לי להוריד את הטורנט עכשיו, כי אני אוריד לו קצת, אבל בסדר, ננסה. ברמה שאני כבר אתחיל להרוג אותם. הנה הפחדן שחזר אחרי שהורדתי לו את כל החיים. כמה שיקויים של חיים יש לו? מטריף אותי, איפה הוא? טוב, זה היה האחרון שלו נראה לי. יופי, אפשר עכשיו להתחיל להרוג אותו, אבל שאני אעלה גם לרמה 6. הנה הוא עוד פעם הולך. לא, הוא לא הולך. הוא מילא חיים. זו המתקפה שלו. כן, אני יודע, אבל גם ראיתי אותו שאתה יודע, זה שיוצא ירוק ממנו זה אומר שהוא ממהר חיים. אני יודע שזה מתקפה שלו, אבל ראיתי שהוא ירוק כזה מסביב, אז זה רק שיקוי חיים עושה דבר כזה. אין לי איך להרוג אותו, אני לא יכול להשתגר אליו עדיין. בסדר, אני אעלה לרמה 6. בעיה. גם אתם פחדנים מיליונים, יאללה. אוי, טעות הפעלתי W. אוי אוי. יאללה, סוף סוף. עכשיו אפשר להתחיל להוריד אותו. טוב. פה זה לא טוב כי יש גם ספורט, כאילו אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל מישהו שעוזר פה, והנה טנק. פה יש לנו את ישראל ועוד אחת סיביר. שניהם לא מתאים להיות יחד, נגיד הוא צריך טנק, אבל בסדר. אוי ואבוי. אוי, אני הולך למות ממיניונים. אוי. אתה הולך לעשות ריקול ואין לחסל את ישראל והחברים שלו. אוקיי, בוט זה ספורט ו-ADC, AD carry. טוב. מה אני הולך לקנות? את זה. זה ממש טוב, אני אוהב את זה. טוב, בוא נפגוש את ישראל. רק ישראל בתור בוט. מה? למה הוא עושה ריקול? כי נגמר לו המאנה. אוי יופי, ועכשיו יש לי ציביר לבד, אני יכול כיף אותה. מונח מפה. זה לא נוח כאילו ככה, כי אני לא רואה את כל המפה, ואני לא יכול ללכת אחורה, זה משגע אותי. כאילו זה באג אולי, לא יודע מה זה, זה מחרפן אבל. פתאום זה מחליט ללכת לי משם, זה משגע אותי. מה קורה, סיבר? אני לא יכול לראות איפה היא.
ישראל, נגיד, אני יכול לקרוא אותו כי הוא פוגע אולי מרחוק, אבל אני יכול להשתגר אליו ואז הוא אבוד. אוקיי, אין לי חיים. לא, אני לא יכול לצאת מפה. אוקיי, אני אעשה עוד פעם ריקול, ואז אני אקנה... או. שנייה, אולי עדיף שאני באמת אחסוך כסף ואשיג את זה. אוי. שיט. אוקיי, נראה לי אני אנסה להוריד אותה עם הכמות חיים יש לי... לא שמתי לב, יש לי שיקוי חיים. מצוין לי. אוי, לא, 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 לא. איזה טעות, איזה טעות! לא שמתי לב שאין לי השתגרות, ואז באתי להפעיל את זה והבנתי שאין לי, יואו. לא מאמין. איי, איי, איי. איזה פדיחה. חסר לו עוד 50 שקל, נו. עזל. ניקח את זה. בוא נראה. או, טוב, אני חייב ללכת לפה. אוי, אוי, לא מאמין, אני לא מאמין. מה לעשות? עכשיו דווקא יש לי מספיק ואני לא בתוך. רגע, מה? אני לא רציתי ללכת מפה. נו, בסדר. וואו, מה זה היה? לא! אין בעיה ככה. וואו. זה היה קשה. יאללה, יש לי את החרב. יואו, עם החרב אני בלתי מנוצח. וואו. והחרב הזאת, מה שמיוחד זה שאם לוחצים עליה זה מוריד דמג', כאילו אם לוחצים ומקבלים כזה ככה. חכה ג'י גוד ג'וב. גוד ג'וב על מה? זה בוטים והרגתי רק 2. אם הייתי עושה פנטה כאילו אולי, אבל זה בוטים. תורידו לי שם טורנט, אני מאוד עצבני, מאוד, אבל מאוד עצבני. בוא נלך להרוג אותם. וואי, אני פוגע במיניונים תמיד, זה משגע אותי. המיניונים האלה גם אני שונא אותם. חוערים. טוב. טוב, אני אתחיל להוריד טורנטים. אני ארוג אותו שם ואני אלך להוריד טורנט. רגע, למה לא השתמשתי בזה? אוף, אני תמיד שוכח להשתמש בזה, בוא נראה. אוי, לא טוב לי. אין לי מספיק חיים להוריד את הדרקון, כאילו דמג' או משהו כזה. הנה, אתם רואים, זה הוריד לו חיים? אני ממש אוהב את זה. אוי, אוי. בעיה, כל פעם שאני הורג אותם, הם עושים לי טורנטים וזה, כי הם עוד פעם חיים. הם הרבה פשוט, זה הבעיה. עכשיו עברו לי לפה. טוב, אני הולך להוריד להם דם. אוי. אוי, לא.
אין לי מיניונים. מה הקטע? אוי, אלה התחילו לעצבן אותי, אני נאלץ לנקום. אוי יופי, גם יש לי את זה, זה יתמלא. זה מתמלא תוך 20 שניות, זה ממש טוב. We travel the same path. Another אוי, בטעות סימנתי. עצבן אותי החרא הזה. ובמתקפה שהוא עוצר אותי, אני מתחרפן מזה, וואי. טוב, עכשיו אני בלתי מנוצח כי יש לי את זה. מה אני עוד אקנה? זה. מה? לתקוף טורנטים, כי זה מה שאני מנסה לעשות. כל פעם אבל מישהו תוקף לי טורנט אחר, זה בעיה. כי הם הרבה, זה הבעיה. וגם אין לי מיניונים. הנה, כמו שאתה רואה עכשיו פה, הם הולכים להוריד לי את זה. אני חייב לשמור, אין מה לעשות, כי הם הרבה, זה הבעיה, והם כל שנייה חיים. כאילו, לוקח להם איזה 20 שניות, זה מתמלא עם הזמן, אבל זה מחרפן אותי כי הם הרבה. אני מוריד אותם, אחרי זה אני לא יכול להוריד מישהו אחר, ואז אלה חיים. זה בעיה. אם נגיד הייתי אחד מול, עם רמה של מול כל 5 בוטים האלה, הייתי הורג אותו מהר. נוריד קודם כל את ישראל כי הוא יותר חזק. עכשיו תורך. טוב, אני אתחיל להוריד טורנטים, זה בעיה כבר, אי אפשר ככה. חייב להוריד טורנטים, אחרי זה אני לא אצליח. וגם פה זה הזדמנות שלי כי הם שתיים שהם אין להם טנק פה, בוא נגיד ככה. וזה בוט, אז זה מתאים לי. כי יש לי מספיק מיניונים, נראה לי אני צריך להוריד את זה. וואו. הם הרגו לי את כל המיניונים. בעיה, רואים? אי אפשר ככה. לא לדאוג, בסוף אני אהיה כל כך בלתי מנוצח ואז הם בכלל לא יוכלו. אוקיי. אני בדיוק כמו ג'אנגל, אני כל שניה קופץ ממקום למקום. אני חייב ללכת להוריד אותם. וואו. מה אני עושה? וואי, יש לי 4,000 שקל כבר, לא שמתי לב. אוקיי. וואי, באתי להתחמק והוא עשה את זה לפני עוד שהספקתי להתחמק. עוד פעם הוא והמתקפה שלו הזאתי. רואים, עכשיו באים לי מפה. בעיה. Hesitation is the seed of defeat.
טוב, לא נורא, בסופו של דבר ייקח להם יותר זמן לחיות ואני ממש חזק. וואי. Your turret has been destroyed. Symmetry in all things. טוב, עכשיו אלה יבואו לי מפה, אבל יש להם הרבה מיניונים להרוג. הם עדיין לא חיים, אני אתקוף את האמצע. יאללה. Whatever's next. Honors the blade. Main focus. וואי, מה סיביר עושה פה? חייב להוריד את זה, לא אכפת לי. לא הלך להם. אוי. Deftly I travel. יאללה, יאללה כבר, מיניונים, יאללה. עכשיו נמצאו ל5 על 1. טוב, הם הולכים לי לטופ, לבוט, לטופ. מה? וואו. לא, אני אספיק להוריד להם לפני זה. Whatever's necessary. וואי, יאללה, מיניונים. אוי, עכשיו הוא... Symmetry in all things. וואי. לא, אני לא יכול לזוז פה. We travel the same path. אימא'לה, זה מחרפן פשוט. אוי, וואי. Your team has destroyed a turret. אין, לא יעזור כמה אני ארוג אותם, זה לא יעזור. איזה מטומטם. מה הוא מנסה לעשות? Hesitation is the seed of defeat. יאללה, עכשיו אני יותר חזק. איפה הוא הלך? הנה הוא. אין לי הצעה במה לתקוף את האמצע עוד פעם. Twilight's veil. בעיה, למרות הורידו לי פה את האי-פיטר הזה, לא יודע איך קוראים לחר הזה. מה? Double kill. אימא'לה, הם לא יודעים לשחק. פשוט לא יודעים. טוב, זה בוטים, מה אני מצפה? יאללה. Unnecessary sacrifice. אוי, לא. מה הקטע?
בוא, אני רוצה לעשות עליך פנטקיל, בוא! לא! לא! פחדן. Without question. Turret has been destroyed. Ace. וואו. הם כל שנייה חיים, אי אפשר ככה. וואו, אוי, לא. מה? הם חיים בלי סוף. מטריף אותי. אוי, אין לי... אוי, נו. יש. איך הוא צורח כמו איזה... כזה. Your inhibitor is respawning soon. Symmetry in all. Unnecessary sacrifice. Ace. ויקטורי! אמרתי לכם מול 5 בוטים עם השחקנית הזאת, אני ממש טוב. כן, וואו. נחמד, לא הכי קשה, אבל טוב זה בוטים, אני מצפה. בוא נראה מי מחובר. לא הרבה אופציות. נייס, תודה. נראה לי באמת לייב הבא, אם אני עוד אעשה לייב על המשחק הזה, יכול להיות אני אעשה על בוטים יותר קשים, ואני באמת אנסה, כי היותר קשים הם גם משתמשים גם בפלאשים, גם איך קוראים לדבר הזה? לרעל הזה, שכחתי. בקיצור, הם משתמשים כל הדברים האלה, הם יותר חזקים, כאילו, יותר מיומנויות. בואו נראה, אני בלייב כבר שעה ו10 דקות, נראה לי זה מספיק באמת. איגנייט, כן, תודה רבה, זה איגנייט של הרעל.
ואז תודה חברים שצפיתם, אל תשכחו לעשות לי סאב לסרטונים נוספים, ולייק אם אהבתם את הסרטון, ואני אראה אתכם בלייב הבא. להתראות.